ההצעה עברה ועדת שרים, עברה קריאה טרומית ומדברת על כך, ובעצם הרעיון בא מהעובדה שהייתה משפחה של משפחה ערבית מסכנין, שאבא ואימא לקחו שתי בנות שלהם וחברו לדאש בעיראק. הם היו שם מספר חודשים, וכשהאב נפצע ונזקק לפרוטזה, אז הוא החליט לחזור לארץ. כן, בחר איזה בית כדי חולים. כדי לקבל משהו, את כן. הטיפול הרפואי, אחרי שהוא מייבא באופן אישי את אידיאולוגיית דאש לתוך שטח מדינת ישראל. ברגע שהוא חזר, הסבא הלך לחפש אותם, וכל מדינת ישראל התפעלה מהפעולה ההירואית של הסבא שהלך לחפש. כמובן הוא רצה להגן על נכדיו, נכדותיו, שהן היו קורבן של זוגורים חסרי אחריות. כן. אבל אני יכולה להגיד שבאופן אישי אני הייתי משאירה אותם שם, אבל אם כבר החלטנו להביא אותם, לא יכול להיות שאנחנו נממן טיפול רפואי של אלה שחברו לאויבינו המרים ביותר. וזה מה שאומר החוק. החוק אומר, אנחנו ניתן טיפול רפואי, יש לנו חוק בריאות ממלכתי, אבל מי שעשה פיגוע טרור נגד המדינה, או נגד אזרחיה, או חתר תחת קיומה של המדינה, יקבל טיפול רפואי, אך לא במימון אותה מדינה, ובמימון אותם אזרחים בהם רצה לפגוע. זה הרציונל של החוק. אגב, הבנתי, לדעתי היה עדיף ש... גם של חוץ מאשר המשותפת ומרץ, כולם התביעו בעד החוק. יפה מאוד. לדעתי היה צריך להחריף אולי, אפילו לבטל להם את האזרחות הישראלית, כמו שמקובל... זה חוק אחר לגמרי, יש לי גם חוק כזה, אבל בינתיים שר הפנים ביטל רק מגל הטרור האחרון ארבע תושבויות, ואפילו את האזרחות של עזמי בשארה הוא עדיין לא ביטל. ורק בעקבות פנייה שלי, ועכשיו מטפלים בשלילת אזרחותו. למה הוא צריך להיות אזרח ישראלי? אני הייתי עושה לו איחוד משפחות עם רטס, את שני משאירה בקטר, הם בני דודים. נכון. יש לי חוק למשל, שמיד אחרי החזרה מהפגרה, יעלה גם לקריאה ראשונה בוועדת חוקה, שמדבר על שינוי חוק יסוד הכנסת, אי היבחרות לכנסת של תומך טרור. מי שהורשע בעבירת טרור, יש לנו אחד כזה. 25 שנה לא יוכל להיבחר לכנסת. יש לי איזה ויכוח עם הפרקליטות, כי הם רוצים שזה יהיה פחות שנים. כי לא יודעת למה נראה הגיוני שאנשים שעשו פיגועים נגד מדינת ישראל יוכלו לשבת בכנסת. בכלל, למה שתהיה להם אזרחות ישראלית בכלל? יש אנשים שתומכים בחיזבאללה והם יושבים בכנסת. גם היום ברשימה המשותפת יש אנשים שהם תומכים בחיזבאללה, והם תומכי טרור של החמאס, ומצדיקים פעולות טרור נגד אזרחי מדינת ישראל, והם עדיין חברי כנסת, ואני לא מעלה על דעתי שדבר כזה יכול היה להיות בקונגרס האמריקאי. אבל אני מצליחה להעביר חוקים שהם להגן על אזרחי מדינת ישראל מפני טרור, חוקים ביטחוניים מאוד מאוד חשובים, וחוקים למען חיילי צה"ל, חיילים משוחררים, שזו אוכלוסייה לדעתי שמופלט היום לרעה, לעומת אלה שלא שרתו, לעומת אלה שהם אוכלוסיות מיוחדות שמפלים אותם לטובה, ומרוב אפליות, האפליה הגדולה היא בעצם נגד אלה שסוחבים את האלונקה הזאת שקוראים לה מדינת ישראל. אני רואה שיש ימין חזק שמצליח להעביר חוקים ולממש מדיניות. אני רואה ראש ממשלה שעם יד בוטחת על ההגה, בזמן שהגבולות שלנו בוערים ואנשים נערפים ראשים ונסוחרים באדם ויש מיליוני פליטים, אני רואה שהמדינה שלנו שקטה ומשגשגת, ואני חושבת ש... אני מאוד מאמינה במנהיגות של ראש הממשלה, ואני מקווה שהוא יישאר איתנו להרבה מאוד שנים ארוכות, להמשיך להוביל אותנו בדרך כה טובה, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה ביטחונית. צריך לעשות יותר אולי, אני חושבת, לצעירים, ולעזור לצעירים היום, לתת להם יותר אופציות ואפשרויות גם לדיור. אני רואה את זה גם דרך הילדים שלי, ואני רואה שבדור שלנו גם יהיה קשה, אבל החיים שלנו היו אחרים לגמרי. אבל יחד עם זה, המדינה שלנו במצב מצוין. אני רוצה לאחל לכם שתעשו עבודה טובה, ושתגיעו לכל פינה, ושתעשו סיקור הוגן, ותעשו עבודתכם נאמנה. אנחנו כל הזמן. מימין ומשמאל עם אג'נדה שמה שעומד לנגד עיניכם זו טובת מדינת ישראל, כי אין לנו מדינה אחרת.